Wir haben schon eine entsprechende Schocklage hier durchgeführt. Die Beine sind leicht hochgelagert. Dadurch fließt das Blut in den Körper zurück. Sie fühlt sich besser. Ich und ihn hatte eine Stimme. Nein. Viel schlimmer ist, wenn sie in einen Schock gefallen ist. Was machen wir dann? מה את יודעת על סבתא? ב-82. זה אני יודעת. גם אם יש דברים שאני יודעת, אני חושבת שאני לא זוכרת. הגיעה לנעליי? לא. לא הגיעה לנעליי. היא הגיעה... לאן היא הגיעה? לאיזה... אני חושבת איזה חקלאי, משהו חקלאי. אמא פרדס... חנה פרדס קץ? יכול להיות? איפה היא נחתה? קודם כל בתעודה כתוב קלרה, אבל אף פעם לא קראו לה קלרה, קלאצ'י. השם שלה קלאצ'י. Wenn sie in einen Schock gefallen ist. Was machen wir dann? Wichtig, wir haben schon eine entsprechende Schocklage hier durchgeführt. Die Beine sind leicht hochgelagert. מלא אלבומים היו לה, שהיא עשתה את הסדר ההוא, לא חשוב. מלא אלבומים היו לה. למה? הבית מלא אלבומים. את ראית אותם בעצמך, אמרתי לי. כשפירקנו את הבית, ראית אלבומים. ולא היו שם כמעט תמונות. נכון. בינינו ועצמנו. לא, היא למשל מאוד בחורה יפה. יש שם איש אחד שכאילו עשה לה המון טובות, והוא כן, אני חושבת שהוא רוצה אותה בתור זונה. כן? כן, שהיא תעבוד בתור זונה. להכניס אותה בתור זונה. כן, עכשיו הערב נראה כבר, זאת אומרת, אני אראה איך היא תצא מזה שיסיעו אותה לטוקיו. פתאום ראיתי שבעצם אני איננה שם, ובעיקר יש שם את רמי. אני חושבת שבכל הקולאז' הזה יש בעיקר את רמי. כן, זהו. והכל תמונות קוד. את יודעת מה עשתה עם הקרעים? אני בטוח זרקה אותם או שרפה אותם. כבר לא מצאתם אי פעם את הקרעים האלה. לא. לא, זה אותו דבר. אני לא במקום אחרי הציפורים. מה אתה מחפש? זה סבא וסבתא. זה ממש. קלאצ'י הייתה משהו זר, מעניין, את יודעת מה שאקסוטי. מה שאקסוטי היה לה. כמה שנים את חושבת יוצא שלא דיברת עם סבתא? עם סבתא? עכשיו זה מוכרח כבר להיות. 30 שנה. לא 30. נו, את עבדת טוב.
לא, אבל מה? אני עבדתי, כן? נו, אז את כבר 22 שנה בבית. כן. 30 שנה. יאללה. אם היא הייתה אומרת לי, אני לא רוצה לדבר איתך יותר הלאה, אני לא רוצה שיהיה יחס בינינו וזה, היא הייתה צריכה להסביר לי למה. אבל אנחנו לא עשינו שום דבר, ומה הלך בראש שלה, אני לא מבינה, וככה זה כואב, אבל שהיא העבירה את זה על הילדים, זה מאוד כאב. הם, האחיות, כאילו, סילבה ומרתה, שלחו לה זר פרחים גדול, היא אפילו הגיבה, כמובן. איך את יודעת את זה? הם אמרו לי. הם אמרו לי שהם שלחו לה פרחים ואפילו לא הגיבה. הם כאילו מתלוננות כל החיים, שלמה היא לא רוצה להיות איתם בקשר, למה היא לא מגיבה להם, למה היא לא מתייחסת אליהם, למה היא מתעלמת מהם, למה היא ברוגז איתם 100 שנה. מה? למה נעלת את החדר? מפני שאני לבד פה, כולם שם. אני יותר שקטה, למרות שזה אסור. זה אסור? זה בעצם אסור. מה אסור? לא הבנתי. לזכור. אני ראיתי תמונות של אבא שלך שהוא רוקד כאילו עם לא, זה הורה. הורה. כאלו מכנסיים. כן, אבא שלי הגזים קצת. ואחרי שההורים שלך נפטרו, אז היה לך קשר עם האחיות שלך? לא, אף פעם לא. באופן טבעי כזה. התכוננתי לחנוכה, כבר עוד מעט חנוכה, אז קניתי לה מתנה, סוודר. אז כבר קניתי לה כזה סוודר אחר, אדום, את זוכרת? נכון. היא לובשת אותו כל הזמן, היא אמרה שזה הסוודר חולצה הכי מדליקה שהייתה בחיים. את יודעת מה, זה יפה ברמה שאני רוצה לעצמי. אני קניתי לבנות שלך הפתעה, גם כן אחד כזה שחור. וואו, זה משגע. כן. אז היא אמרה שזה הדבר הכי נוח שקרה לה בחיים. אז היא עוד לא יודעת כמובן, זה יבוא בחנוכה, כאילו מתנה. שיפה, הוא ילדי. כן, חמוד אמיתי. למה היא אגב הגיעה לבית אבות? היא שתתה המון מים, הרי היא מגרמניה, אז אומרים לשתות מים, אז היא שתה כמויות מים עד מוות. אומרים לה שיש לך בעיות משהו עם לחץ דם ואסור מלח, אז היא פותחת כל דבר, לחם, הכל יש מלח. אז היא הפסיקה לאכול מצד אחד, והיא רק שתתה מים מצד שני, והיא הלכה למות. זה קיבלתי מאמא. זה מאוד יפה. מאוד. יש לך עוד 5 דקות זמן, אוקיי? אני צריכה עוד 5 דקות לעשות משהו, אני כבר באה. בסדר, עוד 5 דקות. בסדר. 5 דקות. אני לא לחוצה בכלל. 5 דקות. אני לא לחוצה. טוב, אז 5 דקות. בסדר, אוקיי, לחוצה. בסדר. אני אבוא כבר 10 דקות. בסדר. אני לחוץ, אני אשב פה. בסדר. זה היה פשוט נורא. את הרגשת שאת לא מוכנה רגשית עוד לאבד אותה? למה זה בעצם היה נורא? את יכולה להרגיש את זה? לא, אני לא יודעת. קודם כל מצוקה איומה מצוקה איומה שלה, שעברה אליי, וכל הזמן לטפל בזה, וכל הזמן... את מתכוונת, האם צער היה לי על אמא שלי וכולי וכולי וכולי? אין לי על זה תשובה. אין לי על זה תשובה. החגיגות פה. מה? החגיגות פה.
בשבילך, אם הם היו נותנים לך אופציה, אז לא הייתי הולכת, לא. לא. אבל מוכרחים. מה שאני לא אוהבת זה הצעקות האלו, השירים והצעקות האלו, אני לא אוהבת. אני בכלל שירים עברים לא אוהבת. אף שיר. אני מלכת היופי. אני אוהבת את האישה הזאת. אני מאוד מסמפתת אותה. לא שדיברתי איתה, אבל היא בעיניי סימפטית. כן, אל תרידי לי את זה. רגע. אוי, זה לא יפה. רק רגע, בואי. תראי מה שהיא עשתה. Ich bin in deinen Armen, זה מוזר, את יודעת כל מה שהיא סיפרה לי, אני לא זוכרת. אני לא יודעת למה. בסדר גמור. איזה פרטים את זוכרת, כאילו, מאיזה תקופות? אני זוכרת למשל שסילבי עשתה לה איזה משהו ואני לא זוכרת מה. אני זוכרת שמאוד מאוד הייתי בשוק, אבל אני לא זוכרת ממה זה. את יודעת למה אני מדברת? מה סילבה עשתה לה? עשתה לה בטח הרבה דברים. רגע אחד, איפה הם? איפה הם? או כאן. אני אהבתי אותה. אני אהבתי אותה מאוד. ושבאנו ארצה, ביקרנו הרבה פעמים. סילביה עם המחלה שלה, מחלת דם שלה, היה במצב ירוד מאוד. היא בכתה, והיא הרגישה כבר זה הולך לסוף, כן? אז אני אמרתי, כן? אז לפני זה אני רוצה שתראי אותי את קלאצ'ה. אז את חושבת, יש לך אחות אחת והיא לא מדברת. זה חבל. סילבה מאוד לא בריאה נפשית 100%. היא גם הלכה בלילה, פשוט התהלכה. ברצינות? כן, כן. כמו חולת ירח כזה? כן, היא הלכה בלילה. עד איזה גיל? מה? באיזה גיל? אני אומרת לך, זה היה הכל בתיכון. בתיכון? בין 12 עד 8, כן, מי שהולך בלילה, יש מבוגרים שהולכים בלילה. זה לא לילדים רק. פעם אחת היא באה, במקום להוציא את מרתה מהמיטה, היא רצה להוציא אותה, היא באה אליי. אני צעקתי שהייתי שבוע, לא יכולתי לדבר. כשנולדת, אז באתי אליה אחרי הבית חולים. והיא פחדה שיבואו כל מיני אנשים, בא למשל אח של צבי, הגיע אח של צבי, אז היא נכנסה לאיזה ארון שהיא לא תראה אותו, כי הייתה ברור.